נניח שאתה נכנס למאפייה ואתה רוצה לקנות מאפה, בסדר? ואז המוכר מניח שאתה רוצה מאפה מלוח ואומר לך איזה מאפה מלוח אתה מעוניין בו. כבר אז אתה תיתה לבחור משהו מלוח, בעוד שאם הוא היה מציע את זה בצורה יותר עמומה והיה מתייחס לכל המאפים שיש לו בחנות, יכול להיות שהיית יוצא עם משהו מתוק. אז הטיות באמת זה משהו שאנחנו נתקל בו כמעט בכל מחקר שנעשה בבני אדם, מעצם היותנו אנושיים. יכולות להיות כל מיני סוגים של הטיות, בין אם זה מהצד של המשתתפים במחקר ובין אם זה מהצד של המראיינים, עורכי המחקר שהם בעצם אנחנו. אז אם אנחנו מדברים על המשתתפים במחקר, הטיה נפוצה אחת היא למשל רצייה חברתית. בעצם לכולנו יש איזושהי נטייה לרצות לצייר את עצמנו באופן הכי חיובי שאנחנו יכולים כשאנחנו באים במגע עם הסביבה שלנו. זה אומר שאם אני עולה אפילו ב-one on one לפגישה עם יוזר, הרבה פעמים הוא יענה באופן שהוא חושב שאני רוצה שהוא יענה, ולא תמיד ייתן את האני מאמין האותנטי שלו. אם אנחנו מדברים על הצד של המראיין, של עורך המחקר, אז בעצם גם אנחנו בני אדם וגם אנחנו לא חסינים בפני הטיות. אז הטיה נפוצה אחת היא הטיית האישוש, שאומרת שאנחנו כבני אדם מחפשים אחרי מידע שתומך בהנחות היסוד שלנו. וזה אומר שאנחנו נחפש מידע שתומך, אנחנו נתעלם ממידע שסותר, ואם אנחנו נתקל במידע שהוא לא חד משמעי, אנחנו נפרש אותו ככזה שתומך בנו. אז אני חושבת שמכל מחקר שאני עורכת, אני יוצאת במסקנה שאין מחקר ללא הטיות. עוד לא היה לי מחקר שירדתי ממנו ואמרתי, יואו, איך לא ניסחתי את השאלה הזאת, שאלה מספר 3 אחרת. חשוב להבין שעצם קיומן של ההטיות האלה הוא סביר, וזה לא הופך את התוצאות שלי ללא מאמנות או ללא תקפות. חשוב שנדע להבחין בין הטיות שהן סבירות, וניתן לאמץ את תוצאות המחקר לצידן, לבין הטיות שבאמת מבטלות את התוקף של המחקר שלי. כדי למזער את ההטיות האלה, מה שאני מציעה זה לשלב בין מדדים סובייקטיביים שהם מבוססים דיווח עצמי של היוזרים, לבין מדדים שהם יותר אובייקטיביים, כלומר מה היוזרים שלי עושים בפועל, כי לפעמים אנחנו נראה שיש פער בין השניים. באמת? כן.